Odi. Lonzo. Okay. Okay. בסדר. שתגע על מלכה. אם לא יודעת
Yeah.
אמרתי לך כמה לעיתים. מה הבא בתור? אני לא יודע אפילו. שיר חדש. שיר חדש. זה נקרא עמוד כוכב, וזה לאתיופיות. תגיד את זה שאני אעשה. Olha a Nipsa, olha a dança, olha a Nipsa, olha a Nipsa, olha a girl dance. 6 billion is to die. A minha música sabe que é poder, tua live. אתם מכירים את השיר שהוא הוציא לפני איזה חודש, בא לה לרקוד? הם מכירים, תעשה להם. אני עייף. ג'ורדי!
הוא אחראי על הביט של קובי גל, ואתם תשמעו אותו לפני כולם. אז יאללה, בוא ניתן לנו. חוץ מכל הדוחות, מה שם לא יודעים, כן, לא. שלם עוד בנה, זה גלים קיבלתי מאימא במתנה. הולכת אחורה ואיזה ביפ, ביפ, הם כאילו היא חונה. ולמה אני רענה? הייתי סטרפי על תחת של הבטונה. ואתם מקבלים אותו בהשמעת בכורה. זה נקרא יפה לך סינמה. תנו להם כבוד, צער אסתי. בוא לפה, איפה אתה? בוא לצער נתניה. תעשו להם עוד יותר רעש. את הולך שלי. תעשו רעש של סקאי רון נשם. לא, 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 תעשו לו רעש. הנה הרעש. טוב, יש לנו שיר חדש שנקרא יפה לך צנוע בהפקה של הפסיכופת פה. ג'ורדי. אוהבים אותך, עכשיו תעשו את ג'ורדי רעש! אם לא ג'ורדי אתם לא מבינים את המסיבות! תעשו לו רעש! תן לנו בראש! היי! היי! כולם ידיים באוויר! כולם! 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 נסי! סבבה! חבר סביב אוקיי לי, תן לך ולאש ותמצא
mucho más la vida y mi mejor yo, po. Y mira Kiki, la he visto verte aquí, mi sádico. Po, más tía la Kiki. Y yo cante malo aquí. Yo me le da la sonda aquí, aquí. Yo te la chapa son a mí. A mí aquí topo, a mí aquí topo. ובאים לראות הופעות, לא מחפשים לדקור וכאלה. אבל הבחור הזה, שהוא היה בתוכנית הכוכב הבא, היה לו מסר מאוד גדול להעביר. ואני חושב שהשיר הבא פונה לכולכם יותר מלכולם. אז צהר, יש לי תקווה, תן להם בראש. מכירים את השיר? איזה יפים אתם, אני אוהב אתכם, אתם קהל חם. תעשו את זה חמש! למרות שכן אכפת לי, כואב להיות לבד, הייתי אומר מפחיד אפילו מי יסדר את הברדק. תחושה חזר על שם אחרק, אבי חוסר מאוד. דורי תחושות שלי על המים שומר על הזיכרונות. כי לך תדע מחר, הכל כבר יישכח, הזמן ימות כמו עד היום. ולאף אחד לא אכפת לי, אלא גם את הדמעות שלך. אם לא אתה, מי ישמור על הסודות שלך? שלא תיפגע, תגיד אתה את התשובה, לא בטח זה היה צפוי. גם אני מחפש את התשובות שלי בתוך עולם עשוי פה. היו לי פעם חברים, היום כבר לא אכפת לי, כי גם אני הייתי פעם חבר.
נכון שבאלכם עוד הפתעה? יאללה, אני כמו הדאבי דאבי ווי, כל שנייה מישהו רואה את ההפתעה. רגע, הוא צריך להפעיל את המצלמה, שיצלמו אתכם. קיצר, אני רוצה להגיד לכם דבר כזה. דיברתי איתכם על הנוער, ודיברתי איתכם עליו, אני גם עובד עם בני נוער, ויש שני חבר'ה שהם שייכים למשפחת פלג, למשפחת ג'ורדי המוכשר הזה. האחד מהם נקרא אביחי פלג, אבל הוא שייך לצוות שנקרא פלג ואלון, והם הולכים להעיף לכם את התחת בקיץ הזה, עם איזה שיר שהם עשו עם סטטיק ועם עוד אורח. אתם רוצים לדעת מי האורח? מי מכיר פה את קאטריקס? תעשו עוד רעש לקאטריקס! אני לא שומע! ולסטטיק ולפלג ואלון! והשיר הזה לא ישרוף לכם את הקיץ. אז אולי בראש... לא, רגע. קאטריקס, אני לא יודע, שלא עשיתי סלפי היום איתם, אני ממש לא יודע. תעשו פאקינג רעש, אני חושב שאני מתעצבן. רעש! רגע, תקשיבו, אני עושה סלפי סרטון, אז אתם צועקים מהרגע שאני אומר, אוקיי? יש? קאטי, אתה מוכן? אני מוכן. אתה מוכן? נתן, אתה אסור רעש! אין על הקהל הזה פעם. אני רוצה אביחד גרע, אתה לא יודע מה עשה? אני אקח את גנטי, זה לא יצא לי. יאללה, אפשר לשמיע את השיר החדש? מי שרוצה להוציא את המקורים פלג ואלון על הבומים קטריקס, סטאפ בויה ידיים אמא מספרת שהיה לה פעמך היום הוא גר בחול ויש לו בן ממש מוצלח נולד במועדון יש הגרם להם לראות עם הבן שלו ביט הכי עמד לגבי מרביץ לאינסטרומנט הלב רק על הדבר הרמקול פה נקצח כאילו כולם גרבים הביט הזה סונטה עושה את כולם הרבים הוא לא בטוח בבוקר אחרי רק בערבים איזה מדוקה בקלאווה גונת אני חבר שעה אשטג חווה אשטג חווה מגיע מעברו אני לא שמעתי קוס היא שמעת מעברו יש לה בית לא צבוע מסוג הבחורות שיפה לה היא צנוע תקופה יפה ידוע חבל שנתפרה זה לא היה עוד ידיים! אמא מספרת שהיה לה במה חיום הוא גם בחול ויש לו בן ממש מוצלח כל עד למועדון יש שם כל המנה נזכור ידיים! ידיים! הביט הזה בנדון את עושה פליי, הוא מתחיל לעבוד אם זה מספיק חצות תתמלן עוד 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 אני מרגיש בחוץ שלך אל הידיים היא עברה את הגבול אני אומר מה לעשות שהיא כל כך שווה ואני כבר לדאום אותה רק חסר לאפה איזה קדם מעיף שיקרתי שאמרתי שגדלתי על שרית כולה ספק בחיוך עשיתי טבעי יעלומי היית את כל הלילים אני אמרתי כבר בידיים אמא מספרת שהיה לה פעמה רגע, תגידו, בא לכם להיות בסרטון הכי ויראלי בפייסבוק? בא לך לעשות אולי איזה משהו? הווידאוים מוכנים? צחי, מה, סיימת? זהו? תמשיך לצלם את הפלג הזה אחת, תמרות קצת, גם אני, סליחה על העברית, לפני שאני מכה בך אני מרצון. אתם רוצים לשיר איתי את פותחת אותי? יאללה, שים את זה, בוא נראה. רגע. אני רוצה לפני הכול. תעשו המון רעש לדיג'יי יפתח בר על התותח הזה. ולא תעשו הרבה רעש לדיג'יי אלף. לסטנדאפיסט הכי מוכשר בישראל, עמית חשאי! יופי, בוא נשאיר פה את החדיג. סתם תקרא. כן. אני נכנס. אני חיה.
Yeah.
תודה נתניה, נהנתם? מת עליכם, אוהב בכם, תוקעה הכי מדהים שלי, תמשיכו ליהנות, עוד מעט קפה שחור חזק, תעשו הרבה פאקינג ראש, אירון אנדרסקייט! רגע, אל תלך מפה. חבר'ה, הבחור הגבוה הזה הוא אחד הכי מוכשרים בארץ. אני רוצה שתעשו לו מלא ראש! תעשו ראש לכל מי שהיה פה על הבמה הזאת. תודה, תעשו ראש לסטטיק! תעשו ראש לסטטיק! לג'ורדי! לקטריס! לסער אסטי! לבלת ואלון! ילד DJ, אשתי אח שלי, המלך.